ישנים אבל עוד מעט קמים. טוב, אנחנו משחקים משחק, תזכיר לי איך קוראים למשחק? קמים, רגע, אני צריך ללמוד איך קמים. תזכיר לי איך קוראים למשחק? הנה, קמים. המשחק נקרא The Escapist. Escapist. טוב, אנחנו בינתיים משחקים כמישהו שהיה בכלא? כן. שבכלא עכשיו כאילו? כן, יאללה. ומולנו שוטרים. אנחנו מול שוטרים. תסתכלו שוטרים, אני עושה סיבובים. מצטער פשוט במחשב, לא שומעים אותי ואותו. שאני מציין דרך המסך. אז עוד מעט אני והוא, אני אקנה רמקולים ואז נוכל לצלם דרך המחשב וגם לדבר. שככה לא תראו את כל המצלמה זזה ככה. עכשיו אין לי מושג מה אנחנו עושים. אנחנו אוכלים עכשיו. צריך לאכול הרבה. איך? דבר די בגי. כן, זה היה, לא יודע מה זה היה. יש פח. אנחנו עכשיו אוכלים קצת, שותים קצת. דוקפוק. עכשיו זה אמר שהוא רוצה לאכול כלב. טוב, התקנתי את המשחק בחינם, לא היה צריך לשלם כסף. אני עשיתי את זה ממש על כיף. זה, תסתכלי, שוטרים, תרביצו לו. רואים איך עושים את זה? היה לו סכין? כן. עכשיו, זהו. גנבתי לו את כל הדברים. עכשיו אני נכנס לשחקן שלי ושם את זה. יש לי עכשיו משהו שאני אוכל זה לא החדר שלך, זה החדר. אני יודע, אבל אני יכול לגנוב משם דברים. עוד סכין. טוב. זה משחק, אחלה משחק. רגע, מה יש לי כאן שלא מורשע? אין לי כלום לא מורשע. איפה המיטה שלי? זה האמצעית. האמצעית אמרתי. לא משנה. אני לא יודע איפה זה שלי. אפשר לראות טלוויזיה. מגניב. בכלא אפשר לראות טלוויזיה, תגידו לי. לא. טוב, איפה כולם? הבאה שאני אסיים סרטון. עכשיו מורנינג, עכשיו פרי טיים. עכשיו אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים. כבר לא. לאונג'. אוכלים, שותים, אורביט. טוב לחיים. סומית סמויה. אכלתי עכשיו שוקולד. תסתכלו. עכשיו אנחנו עושים כזה דבר. זה דפוק. בום, בום. טוב, בחרתי משהו. אז בסרטון הקודם לא שעשיתי, זאת אומרת ששיחקתי GTA ודיברתי איתכם, אז בטעות עשיתי אפג'י, וזה חיבה לי את הסרטון. לא עשיתי אפג'י והתעטשתי על הטלפון וזה חיבה לי את הסרטון. אז פאק, עוד פעם מרביצים לי, ואני עוד פעם לוקח לו את הדברים. השוטרים לקחו לך כבר את הדברים. לא. אני כבר שוכח איך עושים כאן. לאונדרי וורק. עכשיו עובדים. מי שלא ראה את הסרטון הקודם אז לא קוראים אנדרי. במה אני עובד? ולי קוראים דניאל. כן, אבל במה אני עובד תגידו לי? אין לי מושג. פשוט פעם ראשונה שאנחנו משחקים בזה. ג'וב קווייט, מה זה? איפה הנה, מסומם לי. אוי, אמרתי שמסומם לי. סומם. אם שותים אורביט, טוב לחיים. ממש טוב לחיים. אורביט. אחרי הטלפון של אמא שלי. שנייה, בוא נפנית קצת את המסך.
עבודה מה זה קשה? הכי קשה שיש. וגם אני מקבל על זה כסף. שתדעו. יש לי עכשיו $10. וואי, כאן למעלה זה כסף. כן, כסף, כמה השוטרים רוצים לתפוס אותי, והחיים שלי, והכוח שלי. 30% שוטרים רוצים לתפוס אותך? זה יורד כבר. 28. מה זה משחק המפגר הזה? זה משחק מה זה כיף, שתדע. כאילו, בינתיים אתה לא עושה כלום חוץ מלעבוד. לא רק עובדים. אפשר גם לברוח. אפשר לעשות מתחת לאדמה. בריחה מתחת לאדמה. שיט! איזה... עשיתי עבודה, אבל אתם יודעים מה? נכשלתי בגלל שלא עשיתי עד הסוף. איזה מניאק. איזה מניאקים. עכשיו אני הולך לעשות ספורט. איך עושים? מושג. בינתיים צלמים רק 6 דקות, אנדרי. נעשה 10 דקות נראה לי. יש 10 דקות משהו כזה. טוב, אין לי מושג עכשיו, בינתיים איך משחקים. כמו שאמרת בסרטון הקודם, מה קורה שרמולות? טוב, אז מה קורה שרמולות? הנה שוטר, למה אתה לא מתקלח? ואפשר להרביץ לשוטרים. אפשר לקחת מהם את הרובים שלי. סליחה, אין רובים במשחק הזה, אבל זה כיף. אוי, סליחה, באמת מרביצר. יו, 9% שוטרים רוצים אותך. אז מה, זה יכול להגיע עד 120. כן. מה עושים פה עכשיו? עכשיו... יש פה גינות גם. עוד פעם אוכלים? כן, יפה. כמה פעמים אוכלים, תגידו לי? מה זה? הם שמנים. אתה אוכל ליד בן אדם. ואנחנו אוכלים, כאילו אנחנו יושבים, אבל אנחנו הולכים. בכיסא. אנחנו הולכים בכיסא. שמרתי אצלי משהו מלוכלך. מה? שמרתי אצלי בגד מלוכלך. שמרת את זה לך בגד מלוכלך. סליחה, פוקוס. איך מוצאים את זה, תגידו לי? אם מישהו מכיר את המשחק, אבל נראה לי. כאילו... כן. לדעתי הסרטון הזה כבר משעמם. נכון. אז אם אתם רוצים, אנחנו נעלה עוד סרטון, ונקווה שיהיה יותר כיפי. ככל שתיתנו יותר לייקים, ככל שיהיה יותר מעניין. כן. כדי שתדעו אותי לעלות עוד סרטונים. וגם נקנה גו כי פרו. בינתיים יש לי רק 11 לייקים על הסרטון הקודם שלנו. אז כנראה שאהבתם שדיברנו כאילו... כי זה היה פעם ראשונה שדיברנו. כן. טוב. אני לא צריך את זה, אני צריך את זה. יותר חשוב. קח גם את הסכין, מה, הם יכולים לאנשים... זה לא סכין, זה מברשת. אין כאן סכין. מברשת שיניים. כן, אפשר לעשות ממנה כמו נשק. מה המטרה של המשחק? המטרה של המשחק לברוח מהכלא. אז תברח. אי אפשר, אני צריך לעבוד לילות כדי לעבוד. אתם מבינים? ויש כאן ברזל ואפשר לבנות דברים. אפשר אפילו לבנות נשקים. אבל זה קשה. פוקוס. הנה הברזל כאילו. פוקוס אמר. אם אנחנו נהיה בעבודה הזאת אז אנחנו נוכל להוציא ברזל. פוקוס. אני עכשיו אתקבל לעבודה.
פוקוס, פוקוס. או פוקוס. טוב. כמו שאמרתי, אתם לא תראו את זה באיכות שאני רואה את זה. טוב. חבל שכך. כן. אבל אל תדאגו, עוד מעט זה יהיה. עכשיו אני הולך לספרייה לקרוא ספרים, כמו ילד טוב. כי אם אני אקרא ספרים, אז אני אקבל יותר ברזל, ואז אני אהיה יותר, כאילו יותר קל יהיה לברוח. טוב, אני צריך לשים את הסרטון. טוב, אז ביי.